יצרה חוסר גדול בתחומים רבים כל כך, ועוד ועוד יוזמות של אנשים טובים קמות כדי לתת מענה. אחת היוזמות הללו היא עמותת אבני דרך, אותה הקים רועי בכר. שלום לך. שלום. מה גרם לך בינואר השנה להחליט לעשות מעשה? זה הכל התחיל באמת אחרי 7 לאוקטובר, היום הארור. יצאתי להתנדבויות בחקלאות, כמו הרבה מאוד אנשים. למרות שאני משוחרר, גויסתי לעזה לתקופה קצרה של חודש. יצאתי מעזה, ואני מקבל טלפון ממיכאל, חייל שלי שהיה בסדיר, בסיירת צנחנים. אני יודע שהוא בח'אן יונס, הוא מתקשר אליי, אני שואל אותו, קודם כל, הכל בסדר? הוא אומר לי, כן, כן, הכל בסדר. אנחנו כבר 4 חודשים בעזה, החבר'ה פה קצת שפופים, ויש להם כל מיני בעיות בכל מיני תחומים, ואני יודע שאם אני אתן להם את הטלפון שלך, אתה תוכל לעזור להם. וככה בעצם הטלפון שלי התחיל להתגלגל בכל מיני חטיבות וגדות בצל, והקמנו חמ"ל למילואימניקים, עזרנו לנשים שהבעלים שלהם היו בצפון, ופשוט העברנו להם בתים. הנה, אלמנו מנגיסטו, שלום לך. שלום. חייל מילואים גם כן, היית אפילו בעזה, נכנסת פנימה. מה עשית לפני המלחמה? האמת, חזרתי מסרי לנקה. היית בטיול? כן, אני סטודנט לשמות מקרקעין. אוקיי. ועשיתי טיול, בדיוק סיימתי את הסמסטר האחרון, וחזרתי מסרי לנקה ישר למלחמה. ישר למלחמה, היה לי איזה 4 ימים ברייק, וישר לפרצה המלחמה. אז שהוא אומר שיש מילואימניקים עם צרכים, למה הוא מתכוון? שהייתי מילואימניק, המון ציוד לא היה בהתחלה, כי כולם באו במסות, גם בימ"חים, ההתארגנות, שמע, זה היה הלם בשבת השחורה. ההתארגנות בכללי, הציוד, כאילו, בגדול הציוד. בעיקר זה החוסר היחיד. כן. וזה מה שאתה מקבל, בעיקר פניות על ציוד, או שהיו... לא, בכלל לא, לא פניות של אנשים שבכלל בקטע האזרחי, כלומר, פנו אליי לייעוץ פסיכולוגי, ייעוץ משפטי. התקשר אליי בחור אחד בן 22, שרצה לנסוע לאילת עם התינוקת שלו, אבל הוא אומר לי, הרכב שלי מגיע עד לפתח תקווה. שכרנו לו רכב שייסע לנופש, ואז הגיע בעצם הטלפון המשמעותי, בחור בן 25 מסיירת צנחנים, התקשר להם מצומת בילו, ואני מניח שאתם יודעים, אבל בצומת בילו היו מאות רכבים פזורים לאורך הכביש. הוא אומר לי, אני ליד הרכב, טוטלוס לגמרי, לא השאירו פרטים, אתה יכול לעזור לי. באותו רגע אנחנו... כלומר, הוא הכנע בצד הכביש בדרך למילואים, ומישהו פגע במכונית ואי אפשר לנסוע בה. מדויק. עכשיו אנחנו אחים לנשק, אני גם מסיירת צנחנים, אמרתי, באותו רגע, אל תדאג, אני דואג לך לרכב. קודם כל, תהיה רגוע. מפה התחלתי לתחקר אותו, יש לך ביטוח? הוא אומר, כן, יש לי ביטוח, אבל הוא לא חודש, כי הייתי בעזה. אני מתחיל להבין שצריך לעשות משהו, במשך חודש אני מנסה לגייס תרומות, או חברות שירצו לתרום לו רכב, ואז אני נפגש עם מתן כהנא, שהיה עם אחי בצוות בצבא, מספר לו את הסיפור, הוא ישר מתגייס, הוא אומר לך, כן, אני אתקשר לחנוך דם, חנוך דם מעלה פוסט באינסטגרם, תוך 10 דקות מגיע אליי הפוגע. עבודת קודש הוא עשה במלחמה הזו. נכון, מדהים. מגיע אליי הפוגע אחרי חודש וחצי שאנחנו מנסים לאתר אותו. מתקשר אליי לטלפון, אני ביציאה מהמשכן של הכנסת. אני אומר לו, איך לא השארת פרטים? אני די כועס עליו. הוא אומר לי, תקשיב, היה תאונה גדולה. אשתי נהגה ברכב, הייתה בהיריון. הלכנו למשטרה, והמשטרה אמרה שהיא תפנה לנפגע. אמרתי לו, איך המשטרה תפנה לנפגע באמצע עזה? הוא בתוך עזה בכלל, אבל לפחות הוא שיתף פעולה, בחור מאוד נחמד, היה לו ביטוח, ועזרנו לו למלא את המסמכים של הביטוח, ולפני 2.5 שבועות הוא קיבל 39,000 שקל. אבל מפה אני כבר התחלתי לשוחח איתו לחיים, שאלתי אותו, מה קורה איתך, מה אתה עושה? הוא סיפר לי שהוא מאבטח ברכבת ישראל. אמרתי לו, מה עם לימודים? אתה בן 25? הוא לא היה לו נוח עם השאלה הזאת. אפילו קצת הוא ניסה להתחמק מהשאלה ששאלתי אותו לגבי לימודים. ואז ירד לי הסימון מאוד משמעותי, אמרתי, לא יכול להיות שבן אדם שסיים 3 שנים בסיירת צנחנים, עשה עכשיו 140 יום בעזה, בתקופה הכי משמעותית שהוא יוצא לאזרחות, אנחנו לא שם בשבילו. הוא היה עטוף עד הצבא, אבל אחרי הצבא הוא אבוד, בטח אנשים שהם ללא עורף כלכלי, ומפה אני בעצם יוצא לסדרת רעיונות וממש תחקירים, גם מפגשים עם עמותות ואנשים שמתעסקים בעולם הזה של אחרי הצבא, וגם יוצא ממש לסדרת רעיונות, 8 חבר'ה בנישה של לוחמים קרביים, ללא עורף כלכלי, אחרי צבא לפני לימודים. ואני אספר לך... וזה אלמנו? זה אלמנו, אבל עוד שנייה אני מגיע לאלמנו, כי הוא הדובדבן שבקצפת. אני אספר בקצרה, היה לי פגישה עם בחורה מקסימה, שהיא הייתה בלוחמת בקרקל, אפילו חתמה שנה עוד קבע, בחורה רהוטה, אינטליגנטית,
רוצה ללמוד עבודה סוציאלית, אבל היא כבר 5 שנים מתדלקת בתחנת דלק. אני שואל אותה, למה את מתדלקת? אומרת, כי אני אפילו רציתי ללכת ליום פתוח באוניברסיטה, אבל אין אנשים שיקחו אותי, שילכו איתי ביחד. אחר כמה פגישות אני מגיע למנגיסטו. קדימה. נפגש איתו בבית קפה, ואז אנחנו רואים שאנחנו מכירים, אנחנו כבר מכירים 10 שנים אחורה, כי הוא בבית נוער בקדימה שהוא התחנך, אני עשיתי שם טיולים בהתנדבות. מספר לו את הסיפור, והוא אומר בעצמו, שבאמת באותה תקופה שאחרי הצבא הוא היה אבוד והוא חיפש, לא היה לו דרך כדי להבין מה הוא רוצה לעשות בחיים. אז בוא תספר את החלק שלך. אני השתחררתי מהצבא, כשמשתחררים מהצבא אתה מבולבל, אתה מחפש את עצמך, אתה רוצה להגשים את עצמך, אבל אתה לא יודע איך. אתה פתאום חופשי. אתה חופשי, אבל כאילו כל האופציות... נכון, כל האופציות פתוחות בפניך. והעצמאות הזאת היא לא תמיד קלה. נכון, ואתה מחפש את עצמך ממש, מה נלמד, איפה נלמד, לטייל, לא לטייל. אז אתה יצאת לטיול. אני, לפני זה, התחלתי לעבוד כמו כולם, ישר התחלתי לעבוד בהבטחה, כל מי שיש לו 0.7, אז הולך לעבוד בהבטחה. ואז אמרתי, רגע, מה, צריך להגשים את החלומות שלי. אחר כך קראתי בקיבוץ, שנה, קיבוץ כנרת, ולאחר מכן טיילתי, עשיתי התנדבות, חזרתי, ואמרתי, טוב, אני צריך ללמוד. גם בלימודים, הלכתי לייעוץ לימודים, לא מצאתי את הנישה שלי, את משהו שאני רוצה. וזהו, ואחרי התנדבויות, אנחנו במתח, מה אתה הולך ללמוד? אני כבר לומד, אני שמאות מקרקעין. נהדר. שנה רביעית. נהדר. שנה רביעית, וזהו, לוקח המון זמן שחיילים משתחררים, עד שהם באמת מוצאים את עצמם. ותמיד אמרתי, אני עשיתי מכינה קדם צבאית לפני. אמרתי, למה אין מכינה לאחרי צבא? לקחת לוחמים, מסלול חצי שנתי. וכשפגשתי את רועי והוא דיבר על זה, אמרתי לו, בדיוק הייתי שם. זה... הלוואי שהייתי פוגש את זה, לפני שנה הייתי משתחרר. הייתי נכנס... רועי, אנחנו... זה לא רק בשביל המלחמה, זה לכל חייל שמתגייס. נכון. צריך אחר כך לתת לו מרחב ולתת לו את האופציות, ושידבר עם אנשים שהיו במצב שלו, שיברר לעצמו בינו לבינו מה האופציות שלו. חברים, אנחנו צריכים לסיים. אז רועי, תודה רבה לך על היוזמה הזאת. שיהיה לך המון המון בהצלחה.